שלום לכם, ערב טוב, ברוכים הבאים לאצטדיון אברפלד. אנחנו עם הפועל ראשון לציון מול הפועל כפר סבא, מחזור מספר 2 של הליגה הלאומית. השחקני שתי הקבוצות כבר עולים אל המגרש. ארבעה כתומים בתוך החווה, כחלון מחליט ללכת לאחור לעדן דהן. הנה עכשיו הניסיון לתת לכחלון ברחבה, ונגיעת יד, פנדל! פנדל לזכותה של הפועל ראשון לציון. מקבל את מבט נוסף לדבר הזה, כחלון, ואכן, נגיעת יד, מרים את היד למעלה לכיוון הכדור. אין הרבה אופציות לשופט. כי זיטו החוצה! לא בכיוון בכלל! יובל נעים גמור מזה, נופל על הדשא, אתם לא מאמינים. איזה כדור רע של קיזיטו. ובינתיים, ראשון, עם כדור לרחבה, מגיע לקיזיטו. הנה רביבו מגיע, אבל גם קיזיטו! יכול לבד, מנסה. וכמעט שם את זה בפנים. אבל רק כמעט. זה לא באמת שאביחי דן ומתן אמבר נאלצו יותר מדי למתוח איברים. אבל אולי עכשיו, הנה בא, אליאן רוחנה, החוצה! איזו הזדמנות נהדרת, הייתה שם הנגיעה של אחד השחקנים בכתום. אבל רוחנה מראה לנו שהנה, זה היה קרוב. הנה בינתיים היציאה קדימה של זריאן. מסירה לאמצע, מגיעה פדידה, מה עושה? מנסה לבעוט, מצליח פדידה, ואפילו מוציא מזה קרן. עד שהכניסה שלו קצת שינתה משהו. יוצא לפועל ראשון לציון. מבט נוסף על הביתה של רוי פדידה. והנה כפר סבא. לא מספיק טוב, יש עבירה. והזמן החוקי הסתיים לו עכשיו. נותן עוד שניות? נותן. קדימה. אולי בכל זאת. קולני. זה הולך הצידה. לויקי כחלון. שני אור אליי. סיום המשחק. 0-0 בין הפועל ראשון לציון להפועל כפר סבא. החמצת פנדל של קיזיטו במחצית הראשונה. שלח כדור מעל הרשת, לא היה בכיוון. ואנחנו בלי שערים, חלוקת נקודות, אבל גם הפועל ראשון לציון, גם הפועל כפר סבא, בלי הפסד עדיין מתחילת העונה. וזה אולי הדבר הכי חיובי שאנחנו יכולים לקחת כאן מהמשחק.